ראובן עטר חוזר הביתה, ואתם חייבים להיות שם. החלה מכירת המנויים לעונה הקרובה של מכבי חיפה. שימו לב, מנויי העונה הקרובה יוכלו לבחור ראשונים את מקומם באצטדיון החדש בעונת 2013-2014. הזמנות ופרטים נוספים באתר הקבוצה, דף הפייסבוק ובקופות גרבר. 8-441-511. מכבי חיפה, קבוצה אחת, אהבה אחת, סמל אחד. להתראות במגרש.